הגברת חנה בן שבת. הגברת דורה לוינשטיין. מר יעקב גורביץ'. מר אפרים סגל. מר מוטי קרמר. אני מרתה פישר, בת לחיים וטובה פרידמן, זיכרונם לברכה, מדליקה נר זיכרון לשואה ולגבורה. ב-1944 נלקחתי יחד עם דודותיי לגטו. אבי שהיה חולה נלקח מבית החולים לרכבת המוות. אחי הקטן רובי, שהיה בן 9 חודשים, נשלח לאושוויץ, ואמי החורגת אילנה, שלא רצתה לעזבו, הלכה יחד עמו ישירות לתאי הגזים. ביום הולדתי ה-16 הועברנו מהגטו למחנה אושוויץ, ושם נרצחה דודתי ארנקה גרוסמן. מאושוויץ הועברתי לפרנקפורט על המיין לעבודות במפעל גרמני, ומשם למחנה רבנסבריג, ולבסוף הגעתי למחנה מאטהאוזן, שם שוחררתי על ידי הצבא האמריקאי. אני מדליקה את הנר לזכר אבי חיים, אמי אילנה, אחי רובי ודודתי ארנקה, יהי זכרם ברוך. שבת חנה, תושבת מזכרת בתיה, ביתם של קלימה ופריזה שמואל, זכרונם לברכה, מדליקה נר לזכר בני משפחתי שעברו וסבלו את השואה, לזכר דודה של אמי, מרים בעלה וילדיה בעיר הבירה טריפולי שנרצחו בידי הנאצים, לזכר אבי פריזה, זכרונו לברכה, שנפגע אנוש בידי הנאצים לאחר פציעתו הקשה שגרמה לנכותו. נאלצנו לברוח לאיטליה ולהשאיר את הבית מואר שלא ירגישו שברחנו. עליתי לארץ עם משפחתי בהיותי בת 8 בשנת 1949 באוניית מעפילים ישר למחנה עתלית, ובשנת 1950 עברנו למושב יציץ. הוריי, זכרונם לברכה, היו ממקימי המושב. יהיה זכרם ברוך. אני, דורה לוינשטיין, ילידת ורשה, ביתם של אברהם וגיטל שקלרק לבית אלכסנדר, זיכרונם לברכה, מדליקה נר לזכרם של בני משפחתי שנספו בשואה, לזכר סבי יצחק לייב אלכסנדר, לזכרם של הדודים ובני הדודים ממשפחות שקלרק ואלכסנדר שנרצחו בגטו ורשה ובטרמלינקה,
יהיה זכרם ברוך. אני אפרים טוביה בן דורה לוי, נולדתי ברומניה להורים דוב ומרים, יליד רומניה בשנת 1935. אני מדליק נר זה לזכר משפחתי שנספתה בשואה בטרנסניסטריה אשר באוקראינה. אני יעקב גורביץ', בנם של רחל וחיים גורביץ', זיכרונם לברכה. מדליק נר לזכר כל בני משפחתי שנספו בשואה בתל שי, בווילנה, בלידה ובקובנו. הגרמנים בתל שי זרקו אותנו מהבתים ואני הסתתרתי באסמים מספר ימים. בזמן הזה הרגו את כל הגברים מגיל 15 ומעלה. כשנגמר ההרג יצאתי החוצה וראיתי שהרגו את אבא שלי ואת הגיס שלי שהגיע מישראל לחפש עבודה. ראיתי 3 בורות גדולים. מבור אחד יצא דם כמו ממזרקה. הדם הזה ממשיך לזרום בראש שלי, ויום יום אני זוכר את השואה. אני גאה לחיות בישראל. אם הייתה מדינה לפני מלחמת העולם השנייה, השואה לא הייתה מתקיימת. יהי זכרם ברוך. אני מוטי מרדכי קרמר, בנם של איידי, בת מרדכי, ניצולת מחנה המוות אושוויץ שבפולין, ומשה מוישי בן בנימין, ניצול מחנה מאוטהאוזן שבאוסטריה, ומחנות לעבודת כפייה בהונגריה, מדליק נר לזכרם של סבי בנימין, סבתי צ'רני, דודותיי וילדיהן, שהובלו מעיר מגוריהם תרגומורש שברומניה בחג השבועות 1944 והושמדו בתאי הגזים ביום הגעתם לאושוויץ. יהי זכרם ברוך.
שלנו.